אדוני היושב ראש, אנחנו באים להצביע היום על הצעת חוק בעקבות פסיקת בגץ. אני חייבת לומר שאני נוהגת כבוד רב בבגץ, אבל אני חושבת שבגץ היה צריך לפסול את החוק הזה, לפסול אותו בפעם השלישית. אין דבר בעיניי שיכול להכשיר מוסרית כליאה של אנשים בלי משפט, כשהמטרה היא להכניס אליהם את החיים. גם 12 חודשים כליאה ללא משפט זה מזעזע, 20 זה מזעזע יותר, אבל 12 חודשים זה מזעזע לא פחות, שנה. ביום חמישי האחרון הייתי בהצגה בתיאטרון תמונה ביחד עם חברתי חברת הכנסת מיכל רוזין, תיאטרון חולות, וראינו הצגה משותפת של מבקשי מקלט וישראלים שהתגייסו להיאבק בתופעה המזעזעת של מתקן חולות. ואני חייבת לומר ששופטי בגץ לא ראו לנגד עיניהם את האנשים האלה שאנחנו ראינו אותם השבוע בתיאטרון תמונה, מספרים על החיים שלהם במידה גדולה של הומור, אבל כמה זה עצוב. אם זה לא היה עצוב, זה היה אולי מצחיק האופן שבו הם הציגו את זה. ואני אומרת את זה כי אני חושבת שהעובדה שבית המשפט פסל רק את משך ההחזקה במתקן, זה היה מהלך בעיניי שגוי. אני חושבת שבית המשפט היה צריך להתייחס לעמדת הארגונים שעתרו נגד התיקון, שהם מסרו בעקבות הפסיקה. בית המשפט הבהיר היום, כך אמרו הארגונים בפעם השלישית, כי גם הפעם המחוקק לא הקדיש מחשבה ודיון מעמיק לפני שהוא הורה על שלילת חירותם של אלפי בני אדם. והארגונים ביקשו כמובן להפנות את היצירתיות של המדינה. 43 אלף מבקשי מקלט. איך אני יודעת שמבקשי מקלט ולא מסתננים? כי אף פעם לא בדקו, אף פעם לא הזימו את המחשבה שהם מבקשי מקלט. לא בודקים אותם באופן פרטני, לא בודקים אותם אחד אחד לדעת אם הם פליטים, אם הם מבקשי מקלט כדי לאפשר להם תעודת פליטות שהם יוכלו לעבור למדינה אחרת. מתייחסים לכולם באופן קולקטיבי, וההתייחסות הזו באופן קולקטיבי הביאה למדיניות הממשלה שלקחה את האנשים האלה ופשוט פיזרה אותם, בואו נקרא לילד בשמו, פיזרה אותם בדרום תל אביב כדי להפגיש בין שתי אוכלוסיות במצוקה, כדי לייצר את המצב הנורא שהיום נמצאים בו תושבי דרום תל אביב, שדובר על המצב שלהם כאן כבר קודם. תיארה את זה בחדות רבה חברת הכנסת רויטל סויד. למה? למה היה צריך לעשות את זה? למה אי אפשר עכשיו למשל? הם כבר כאן האנשים האלה. לחשוב על תושבות חברתית, על ביזור אוכלוסייה. אני גרה בפתח תקווה, למה שלא יהיו מבקשי מקלט בפתח תקווה? למה שלא יאפשרו להם לעבוד? למה אנחנו ממשיכים במדיניות הדלת המסתובבת, שחברות כוח אדם מביאות לכאן עובדים זרים כדי שיעבדו בכל מיני מקומות? למה לא לקחת את האנשים האלה שכאן, ובזמן שהם נמצאים כאן, עד שיבדקו את בקשתם? אגב, בפתח תקווה יש אלפים. כן, אני יודעת, כן, זה נכון. אני יודעת, רק אחרי שאמרתי את זה, חשבתי שזה לא דוגמה טובה, זה נכון, אדוני. אבל אני אומרת, למה שלא ייקחו את האנשים האלה שכאן, יחליטו בחמש השנים הקרובות, אנחנו עושים מבצע, הרי כבר לא נכנסים מבקשי מקלט חדשים, בנו גדר. למה אנחנו לא עושים מבצע, תוך חמש שנים בודקים את הסטטוס של כולם, בזמן הזה מכשירים אותם לעבודה, נותנים להם לעבוד, נותנים להם לחיות בצורה מכובדת. איך אנחנו, כעם למוד פליטות, אנשים שעברו את זה על בשרם, איך אנחנו יכולים להתייחס בצורה כל כך חסרת כבוד, כל כך מבזה לבני אדם שברחו ממקומות של טבח עם, שנרדפו שם? עכשיו אני אומרת, ואם הם לא, אז אם נתכבד ונחזיר אותם לארצות מוצאם אם הם מאגרי עבודה. ואם הם כן, אנחנו יכולים לקחת על עצמנו את האחריות הזו, לשלח אותם חזרה, אוגנדה רואנדה, אתם מכירים את זה? אוגנדה רואנדה. זה לא מכובד, וזה קורה, ובזה אני רוצה לסיים, רק בגלל סיבה אחת. בגלל שיש אינטרסים כלכליים מאוד מאוד חזקים של חברות כוח אדם שמחוברות לגורמים בממשלה, אני אומרת את זה בצורה ברורה, חברות כוח אדם שמתפרנסות
סליחה על הביטוי, על כל גולגולת שנכנסת לכאן לארץ באמצעות מדיניות הדלת המסתובבת. הם מעדיפים להביא עוד ועוד עובדים זרים במקום להכשיר את מבקשי המקלט, לתת שירותים, לעבוד בצורה מכובדת. זה רק אינטרסים כלכליים, אני כבר לא מדברת על הגזענות ולדמוניזציה שעשו להם, סרטן קראו להם שרים בממשלה. בואו נגיד את זה חברי חברי הכנסת, לגורמים במפלגת השלטון, בליכוד, יש אינטרסים כלכליים בחברות כוח אדם וזו התוצאה. תודה.